חיים עוזר 30 פתח תקווה, אנחנו עושים פה סביבת עומדים במקלט של בניין, שמנו פה אור פנס, רואים את כל העומדים שאנחנו רואים פה, גרמו ליקושים לגזול פה למעלה, וזחלים של יקושים הפכו להיות יקושים, ומתוקים די נתיקים, הרי האחרונאים, סביבות מקלטים. בבניינים ובבתים פרטיים. שירותכם 24 שעות עוד שירותי ביוב. 1-800-300-093, 24 שעות. כן, תיקח את הנקודה, אני...